שלום וברכה. פרשת השבוע שלנו, כידוע, תזריע מצורע, מחוברות, אבל על כל פנים אנחנו נסתפק בתחילת פרשת תזריע. בתחילת פרשת תזריע אנחנו נמצאים בנושא של תומת הלידה, ואומר שם הפסוק, ואלישע בנידת תומתה, כי ימי נידת דבותה תטמע. דהיינו כמו הנידה ככה יולדת, ולכאורה לא מובן מה הפסוק הזה עושה שם. אין לכאורה תומת היולדת לחוד ותומת הנידה לחוד. הרי תומת הנידה, הנידה רואה דמים, זה מה שגורם לה להיות טמאה. הלידה זה לא כך, רש"י מפורש, מביא בשם חז"ל מיד בתחילת הפרשה, שתומת לידה, גם אם הלידה התבצעה בלא דמים, מן הסתם סיפור מאוד נדיר, אבל לא משנה. להלכה, גם אם הלידה התבצעה בלא דמים, גם היא טמאה. ולכיוון ההפוך, הנידה טמאה בגלל הדמים. לעומת זו, היולדת שרואה אחר כך דמים, זה בכלל דם תואר. אז נכון שלמרות שהרמב״ם אומר שבשנער נהגו לא להקפיד בנושא הזה של דם תואר, וכבר כתבו הפוסקים שבימינו זה לא כך, כל ישראל מחמירים בנושא הזה, אבל מדין תורה זה לא כך. מדין תורה הדם הוא דם תואר. אז אם כן, לכאורה, אין קשר, אז איך אומר הפסוק? כימי נידת בוטה תטמע, הרי לכאורה תומת לידה זה עולם עומד בפני עצמו, ותומת הנידה זה עומד בפני עצמו. מה הקשר בין הדברים האלה? אומר המדרש רבה, תן חלק לשבעה וגם לשמונה, כך אומר הפסוק בקהלת. תן חלק לשבעה. אם אתה משמר את שבעת ימי הנידה, אז תזכה שיהיה לך בן זכר ותמול אותו לשמונה. אז הנה זה הקשר. תשמור הלכות נידה, כאשר תהיה האישה יולדת, תהיה לך בן זכר, ביום השמיני ימול בשר עורלתו. אבל לכאורה, כמו שכבר שואל הבן איש חי בספרו אדרת אליהו, התשובה בכלל לא מספקת. כידוע, אומות העולם לא בדיוק שומרים הלכות נידה. ויש להם בנים זכרים, אפשר לראות, לא רק בנות יש להם גם בנים, יותר מדי אפילו. אז אם כן, מה, איך אפשר לבוא ולומר, אז מה הקשר בין הדברים האלה? צריכים אנחנו לומר שהקשר לא על עצם הבנים, אלא על המצווה שבדבר. כאשר אנחנו שומרים את המצוות התלויות בהלכות נידה, ממילא אנחנו זוכים לעוד מצווה, למצווה של ביום השמיני ימול בשר עורלתו. לפי הכלל הידוע שאמרו חז"ל לנו בפרקי אבות, מצווה גוררת מצווה. ושם האישה לאדם, מה שייך מצווה בהלכות נידה? הרי זה רק מניעה מעבירה, לא מקיימים מצווה. נמנעים מעבירה, אבל אנחנו יודעים שהגמרא בפרק ראשון במסכת קידושין כבר שואלת סתירה, שמקום אחד משמע שאם אדם נמנע ולא עבר עבירה, הוא רק לא מקבל עונש, לא עבר עבירה, אבל גם לא מקבל שכר, הוא לא עשה שום דבר חיובי. למה שיקבל שכר? בהוד שבמקום אחר משמע, שאם הוא לא עבר עבירה, מקבל שכר כאילו עשה מצווה? מחלק את הגמרא. סתם אדם שלא עשה עבירה באמת, לא מגיע לו שכר, רק לא עונש. אבל אם היה לאדם אפשרות של עבירה, ואף על פי כן התחזק והתגבר ולא עבר את העבירה, מקבל שכר כאילו עשה מצווה. אומר רש"י, במקרה כזה שהוא התגבר, אין לך מצווה גדולה מזו. משמע שאימנות במצב כזה, יש לזה באמת את הגדר ההלכתי של המצווה. והנה יכולים אנחנו לבוא ולומר באמת, מצווה גוררת מצווה. נהיינו, קיים את מצוות הנידה, הוא זוכה לקיים את מצוות המילה, וזה כבר לא באומות העולם. מצוות המילה היא באמת שייכת אך ורק לעם ישראל, כמשנה המפורשת במסכת נדרים, שמי שנודר מעמולים, הוא אסור בכל ישראל, גם אלה שלא נמלו מכל מיני סיבות. לעומת זאת, מי שנודר מהערלים, הערלים זה כל הגויים, גם גויים שנימולו, כי כל הגויים ערלים, הגדרתם נימולים, ערלים, סליחה, זאת אומרת, המילה במהותה שייכת דווקא לישראל. ופה יש לנו מקום לדון, כי לכאורה באנו ואמרנו שהמילה במהותה שייכת אך ורק לעם ישראל. אבל אנחנו יודעים שהייתה תקופה שגם אומות העולם היו מצווים במצוות המילה. אם עשו את זה או לא, זה עוד דיון, אבל הם היו מצווים בכך.
הנה הגמרא במסכת סנהדרין דף נ"ט א', אומרת ככה, אמר רבי יוסי ברבי חנינה, כל מצווה שנאמרה לבני נוח ונשנית בסיני, לזה ולזה נאמרה, גם נאמרה לבני נוח, חזר עוד הפעם בסיני, זה לשניהם. אבל אם לבני נוח ולא נשנית בסיני, אז רק לישראל נאמרה ולא לבני נוח. למה הכלל עובד כך ומה הסברה? זה נושא לפני עצמו, אבל זה הכלל. אם לא חזר עוד הפעם, לא נשנה בסיני, אז זה רק ישראל, זה לא בני נוח. על כל פנים, הכלל, החלק הראשון של הכלל אמר לנו, שאם זה גם נאמר לבני נוח וגם נשנה בסיני, זה לכולם, גם לבני נוח וגם לישראל. שואלת על זה הגמרא, איך אפשר להגיד משפט כזה? כל מצווה שנאמרה לבני נוח ונשנית בסיני, אתה טוען לזה ולזה נאמרה. עכשיו אני עובר לעמוד ב', והרי מילה שנאמרה לבני נוח, וכתיב ואתה את בריתי תשמור, ופרשת לך לך, הקדוש ברוך הוא מצווה את אברהם אבינו על מצוות המילה. אם כן היא נאמרה גם לבני נוח, ואתה את בריתי תשמור, ונשנית בסיני, ופרשת השבוע שלנו, עוד פעם שנינו עוד פעם את מצוות המילה, וביום השמיני, ימול, וברור שלישראל נאמרה ולא לבני נוח. למה ברור? אולי גם נאמר לבני נוח. אומר רש"י, תבדוק, יש שבע מצוות בני נוח, זה לא נמצא ברשימה. סימן שבני נוח לא מצווים על כך. אז איך אתה אומר כך? עונה הגמרא, ההוא למשרי שבת ודעתה. זה לא מוגדר נשנה בסיני פרשת השבוע שלנו, כי זה לא בא להגיד את המצווה עוד הפעם. זה בא להגיד פרט הלכתי במצווה. מצוות המילה ביום השמיני דוחה את השבת, אבל לא המצווה במהותה חזרה עוד הפעם. זה לא ההגדרה של נשנית בסיני. זה רק בא בשביל הפרט ההלכתי, כמו שאומר רש"י. לא נשנית בסיני, אלא מפני טוב, רש"י אחר, על כל פעמים, לפרט הלכתי זה בא. ואז הגמרא דנה בתירוץ הזה, ומביאה, מיישבת אותו, ומביאה עוד תירוץ. והיא בית אימה, מילה מעיקרה לאברהם ודקמזר לרחמנה, ואתה את בריתי תשמור, אתה וזרעך אחריך לדורותם, אתה וזרעך אילי לשחרין אלו, דהיינו זה רק לזרע אברהם. זאת אומרת שיש שני דעות בגמרא. דעה אחת בגמרא, שברגע שהקדוש ברוך הוא בא לאברהם אבינו וציווה אותו על המילה, הוא בעצם ציווה את זה לכל באי עולם, כל העולם, כל בני נוח מסובים עכשיו במילה. אלא שאחר כך הקדוש ברוך הוא לקח, השאיר את זה לישראל. מכיוון שזה לא נשנה בסיני. פירוש שני אומר לא, מעיקר הלא שיחן הכלל נאמר לבני נוח ונשנה בסיני. כי זה לא נאמר לבני נוח בכלל. זה משהו פרטני אך ורק לזרע אברהם אבינו, לא יותר מזה, אז זה לא נשנה. זאת אומרת שיש כאן מציאות שהייתה תקופה שהעולם כולו היה לפי תירוץ אחד בגמרא, היה מצווה במצוות המילה. אבל איך אנחנו הבאנו מקודם גמרא בנדרים שהמילה מהותית אך ורק לישראל? צריכים אנחנו להגיד שלפני, כשהיה עם ישראל בעולם, לא היה שייך לדבר על המושג של קדושת ישראל, אז באמת נכון, זה לא משנה. המילה יכולה להיות גם בנוכרים, כי אין מיוחדות, אין עם ישראל שנגיד שהוא מתייחד בזה. אבל ברגע שיש סיני, יש עם ישראל וקדושת ישראל, כמו שמשתמש שם רש"י בסוגיה בביטוי, עכשיו העולם משתנה לגמרי. אלא גם זה לא מספק, כי לכאורה זה תלוי במחלוקת רש"י ותוספות. הפירוש הפשוט של רש"י, שרק הדור הראשון הוא זה שנצטווה. בני אברהם, זרע אברהם, קטורה, ישמעאל באותו דור, לא לדורות. ואם הפסוק אומר לדורותם, מסביר רש"י, כי גם עם ישראל הוא זרע אברהם אבינו. ועם ישראל, מי יש לדורותם? אז לפי רש"י באמת מובן. אמנם הייתה תקופה שהמילה הייתה שייכת לאומות העולם, לכולם, לחלקם, תלוי בשני הדעות בגמרא, אבל זהו, זה נגמר. אבל הרמב״ם לא אומר כך. הרמב״ם תופס את הפירוש של דורותם כפשוטו. זרע אברהם חייב לדורות, אפילו היום חייב במילה. יש בזה אפילו נפקא מינה להלכה, דנים הפוסקים. מוהל יהודי שיודע למול, כידוע בני דודינו כאן מלים את עצמם, יכול למול או לא יכול למול. לפי רש"י לא ברור שיכול למול, זה שייך לעם ישראל, מה פתאום אתה עושה את הדברים האלה? אבל לפי הרמב״ם בדיוק להפך, הם מחויבים במצווה הזאת, אדרבה.
זה מעשה חיובי שאתה עוזר להם לקיים את מצוותם. הם צריכים לעשות את זה, אז תסייע בידם לעשות את מה שהם צריכים. אבל על כל פנים, אז איך אנחנו אומרים שהמילה מיוחדת אך ורק לזרע ישראל, הגמרא בנדרים, הרמב"ם לא חולק עליה, פוסק אותה להלכה? אם כן, נאמרו הרבה תירוצים. אחד התירוצים אומר שאנחנו יודעים שרק ישראל נצטוו על הפריאה. מלבד המילה יש חלק של פריאה. דהיינו, המצווה בשלימותה שייכת לישראל, זרע אברהם. יש להם קשר, בכל אתם צאצאי אברהם אבינו, האדם הגדול בענקים. יש, בנקודה מסוימת הם יכולים להתחבר למילה. אבל מילה בלא פריאה זה לא מילה בכלל. מילה בצורה אמיתית זה אך ורק זרע ישראל, כמו שאמרו חז"ל, מל ולא פרה, כאילו לא מל, זה בכלל נחשב מילה. הוא מעשה במועל אחד שמעל וסיכם על הכסף עם אבי הבן, אבל הוא ראה שאבי הבן לא ממהר לשלם לו. שלח לו מכתב, מל ולא פרה, כאילו לא מל. על כל פנים, ישראל מיוחדים במילה, במובן המיוחד שלה. דהיינו, שבהם הם מקיימים את מילתה בצורה הנכונה של המושג הזה. והערך של המילה, אם כן, בספר שערי מאיר, הרב מאיר הכהן קפלן, זכיתי להכירו, היה רב של השכונה שלנו, של בית הכנסת של השכונה, והוא היה... עדיין היה תלמיד במרכז הרב בשנותיו האחרונות של הרב זצ"ל, עוד למד אצלו. על כל פנים, אז הוא אומר לנו כאן, דם הברית היינו דם המילה, זיקה את עם ישראל בהרבה דברים יסודיים ביהדות, גאולת מצרים, כמו שכתוב בספר יחזקאל, ואומר לך בדמי חיי, ואומר לך בדמי חיי, למה פעמיים? אנחנו יודעים, שני סוגי דם, פשט הגאולה, הגאולה ממצרים. נסתווינו שנקיים את אלו שתי המצוות, ובזה נחיה ונזכה לחיי חירות עולם, והם דם הפסח ודם המילה. שוב נסתווינו בדם הברית, בשעת מתן תורה בסיני, שנכנסנו כולנו, כל עם ישראל, בברית של הקדוש ברוך הוא לידי מברית, להיות גרי צדק, ונעשינו לעם קדוש כמבואר בפרשת משפטים. בדם הברית אנו ניצולים מדינה של גיהנום, כמבואר במסכת עירובין י"ט, אברהם אבינו יושב על פתחו של גיהנום, וכל יהודי הנימול כדת וכדין במילה פריאה, מצילו אברהם אבינו מדינו של גיהנום. מוסיף פה השערי מאיר, ואין כל ספק כי בדם הנשפך בארץ ישראל בשעת כיבוש ארצנו אחרי הקמת מדינת ישראל בזמן האחרון, זכינו שעל ידי דמם נתקדשה הארץ בגבוליה, בעומקה ובאווירה, כפי ההגדרה של בעל צפנת פענח בפרשת שלח. אז אני אעשה לרגע הפסקה, ואני אצטט את מה שהוא כותב בפרשת שלח. בעל צפנת פענח המערית, מגדולי הפוסקים, רבי יוסף טרני, בנו של המבית, המבית כידוע היה בן דורו של הבית יוסף, בר פלוגתא שלו. ועכשיו, אם כן, המערית, מלבד שיש לו את ספר השו"ת, שו"ת מערית, יש לו גם ספר דרשות על התורה, צפנת פענח. אם כן, בפרשת שלח, מדבר צפנת פענח על חטא המרגלים. בעל צפנת פענח בפירושיו לפרשת שלח אומר כי המרגלים רצו שהקדוש ברוך הוא יכניס את עם ישראל לארץ ישראל בלא מלחמה עם יושבי הארץ. לא רצו מלחמות, אלא יביא על יושבי הארץ משלחת של חיות רעות ומגפות וכל האים רעים, ויעזבו את הארץ האוכלת יושביה, הם יברחו, אנחנו נבוא, ואחרי שהארץ תישאר ריקה מיושביה, ייכנסו בני ישראל לתוכה, מלחמות, למה צריך מלחמות? לא רוצים מלחמות. והתיישבו בה, ומידה זו היא המתוארת כשפחה הממתנת לגבירתה. השפחה היא הארץ, תשרת את גבירתה בנאמנות, היא תיתן את יבולה. זבת חלב ודבש וכל טוב לגבירתה, היינו לעם ישראל. אומר הסבתות פנח, לא, זה חטא המרגלים. על זה שהם רצו את השיטה הזאת, לוותר על המלחמה, בזה גופה הם חטאו. ועל זה אומר בעל צפנת פענח, כי מחשבה זו מחשבה פסולה היא. למה? כי אם עם ישראל ייכנס... ייכנס לארץ ישראל בלא כיבוש מלחמה, רק בקניין חזקה בלבד, מפני כיהיה, זה לא טוב, כי אין בכוחה של חזקה בלבד להכניס קדושה, צריך לקדש את הארץ. חזקה, זה לא מספיק חזק, קדושת הארץ לכל מצוותיה.
שהגבול והאוויר והתאום יתקדשו בקדושת ארץ ישראל, אלא אך ורק כיבוש מלחמה מקדש את הארץ בקידוש יסודי, בקדושת מחיצות ותאום ואוויר. בעל צופנת פענח מסתמך על מאמרים בש"ס ירושלמי בסדר זרעין, ועל מאמרים בגמרא במסכת בבא בתרא ובירושלמי, ועל המאמר במסכת ברכות, כי ארץ ישראל עמוד ב', כי ארץ ישראל נקראת על ידי איסורים, היינו דווקא איסורים נקנים, הם מהווים את הקניין בארץ ישראל, והוא מכניס כאן עוד מקורות. עכשיו אני חוזר למה שהוא אומר כאן. אז אם כן, זה ההגדרה של הבעל צופנת פענח פרשת שלח, כי זהו ההבדל הגדול בין זכייה בארץ ישראל ידי חזקה בלבד, מבלי כיבוש הארץ בכוח מלחמה, לבין כיבוש הארץ בכוח ומלחמה. הוא מוכיח זאת מן הירושלמי, מן הרמב״ם, יהוא ינשם. הוא דעתינן לאחר, כשהגענו לכאן להשקפה הזאת, מבינים ומבינים אנו את ההבדל העצום בין מצוות מילה ודם הברית, המוציאים את הדם מגוף הילד שנולד מהורים יהודים מיוחסים מדורי דורות, או עטפת דם הברית, המוציאים מגר, הבא להתגייר, לבין הזעת דם הברית שהוזה מקורבנות ציבור על המזבח או על העם, זה לא אותה מדרגה. כי הדם היוצא מגוף היהודי הוא בפרט כל מצווה שקיומה על ידי ייסורים, ובפרט כיבוש הארץ שדמנו נשפך כמים יום יום בלי הרף, ומלבד שאנו נמצאים בשעתו כל תקופת הגלויות בסכנת השמדה חס ושלום, ואנו עומדים בכל הניסיונות שלא להתבולל בין הגויים ברוך השם, בוודאי נזכה עד ידי דמנו הנשפך כמים לישועה קרובה שאין לתאר גדולתה ותפארתה ולגאולה שלמה במהרה.